שבוע טוב לכולם, וברוכים הבאים לעוד סרטון בנושא של ציור בצבעי מים. בסרטון הזה השתמשתי בתמונה שלקחתי מהגוגל מאפס. בתור צייר אני תמיד מחפש תמונות, או דרך הגוגל, או שאם אני לא מוצא שם מה שאני רוצה, אז אני יכול לצלם בעצמי. אבל בתור אחד שאוהב לצייר הרבה בתים והרבה מבנים, הפתרון המצוין שמצאתי זה פשוט לטייל בגוגל מאפס. אתה יכול לטייל פשוט בכל העולם, במקומות שהיית או במקומות שהיית רוצה להיות, ופשוט עושים צילום מסך, סקרין שוט, ואתה יכול לקבל תמונה מאיזה זווית שאתה רוצה, כי כמו שיודעים, בגוגל מאפס אתה יכול לעמוד על מקום אחד ולהסתכל סביב ב-360 מעלות, ופשוט לצלם צילום מסך של איזה זווית שאתה רוצה. זה מה שעשיתי בציור הזה. לקחתי שתי תמונות בסקרין שוט של רחוב מסוים, והתמונה, הציור הזה מורכב מהרכבה של שתי תמונות. זאת אומרת שהבתים, השלושה בתים שבצד שמאל, הם מופיעים בתמונה, והבית שבצד ימין הרחוק הוא מופיע בתמונה אחרת. אני פשוט עשיתי איזשהו מיזוג. פשוט שיחקתי עם זה, הגעתי למשהו שרציתי. וזהו, ואני התחלתי לסרטט את התמונה עם עיפרון. התמונה תמיד נמצאת בצד שמאל, כרגע אפשר לראות, אבל יש לי תמיד את המכשיר שלי. תמיד טוב להשתמש בתמונה דרך המכשיר, דרך טאבלט, תמונה מצולמת מול העיניים, מודפסת, כמובן. וזהו, ואחרי הסרטוט התחלתי למלא בצבע מים. בצבע מים חשוב מאוד לעבוד בשכבות. השכבה הראשונה, כמו שהסברתי בסרטון הקודם, פשוט לצבוע בשכבה הראשונה כל דבר שבציור. זה אומר שכבה ראשונה על הרכב, שכבה ראשונה על הכביש, שכבה ראשונה על הקירות של הבתים, וזה מאוד בהיר, אבל זה בהחלט נותן תמונת מצב, עושה לנו סדר בציור. ואני חושב שאחרי השכבה הראשונה אפשר לומר שהציור עכשיו מתחיל. הכוונה, עכשיו אפשר להתחיל לעשות את כל ה... כל אחד יכול להפגין את הכישרון שלו, מה שנקרא, בדיוק בשלב הזה. כאן עובדים על הצללות ועומק יותר, מקומות יותר חשוכים צריכים שכבה נוספת. אז חשוב לעבוד נכון, ומאוד חשוב שבין השכבות לתת זמן להתייבש. אי אפשר לעבוד שכבה שנייה על הראשונה או שלישית על השנייה אם הצבע הקודם לא השכבה הראשונה הקודמת לא יבשה. הכי טוב, אני ממליץ להשתמש במייבש שיער, מייבש שיער פן, שאפשר לייבש איתו את השכבות במהירות גדולה מאוד, ולחסוך את כל הזמן הזה של הייבוש, ואז להמשיך את הציור. אז קדימה, תצטרפו אליי, ותודה רבה לכל הצופים, ואני מאוד מקווה שהסרטונים שלי נותנים לכם השראה ורעיונות.